נקודה ראשונה. המצב בו הנקבה היא בקטנות, אף על פי שהזכר הוא כבר בגדלות, הוא נותן לה ממצב הקטנות שלו למדרגה היותר נמוכה שלה, שזה נקרא שנותן לה מנקב באחורי החזה. נקודה הבאה. במצב זה של הקטנות הם נקראים בכותל אחד, דהיינו במסך אחד, שהנצח כלול בהוד. ולכן גם הנקבה שהצטרפה לזיר אנפין גם מתנהלת באופן הזה. נקודה הבאה. ההתפתחות לאחר הקטנות מצריכה אור אבסג שנקראת גם טיפת החסד, שהיא ערת חוכמה הבאה מלמעלה כדי לעורר את הכלים דגדלות, שהם כלים לצורך חוכמה. נקודה הבאה. השלמת כלים זו לנקבה, דהיינו המעבר שלה מקטנות לגדלות, היא בחינת הנסירה שלה מהזעיר אנפין. מצב זה הוא מסוכן, אבל הכרחי להמשך התפתחות. נקודה הבאה. לאחר הנסירה הם גופים, הזכר והנקבה הם גופים נפרדים, שהוא בחינת החסד והיא בחינת הגבורה, וכאשר יש ביניהם זיווג הנקרא פנים בפנים, זה כאשר היא למרות השתוקקותה מוכנה לתת השתוקקות זאת ליחד ולא לעצמה, והוא את צד החסד וההשפעה נותן ליחד ולא רק לעצמו, והיא השלמות הרצויה. עד כאן היום, תודה רבה.